סיכום. הסיכום של השיעור היום. אז היום התחלנו ללמוד על יוד מיני כלים. לאחר שסיימנו את ג' הפרקים הראשונים שבו למדנו על עלי זיווגים דעקה ובתשעה בפרק א', ולמדנו על י"ב מיני אור חוזר בפרק ב', וי"ב מיני רשימות בפרק ג', אנחנו לומדים, ניגשים ללמוד את יוד מיני כלים. ונשאלת שאלה, אם למדנו כבר על אור חוזר ואמרנו שאור חוזר זה כלי, אז למה יש מושג שנקרא יוד מיני כלים? למה לא מספיק שלמדנו י"ב מיני אור חוזר? הרי י"ב מיני אור חוזר זה כלי. למה אתה מחליף מילים ואומר שזה דבר אחר? אמרת לי, אור חוזר זה כלי, והיה לי י"ב מיני אור חוזר, אז תגיד לי, י"ב מיני כלים. אז קודם כל נצטרך לעמוד על ההבדל בין המושג כלי למושג אור חוזר. כי שם למדנו כבר י"ב מיני אור חוזר. נקודה נוספת, שיש לדבר ממנה, זה שהכלים שנקראו כלים מצד העליון, הם כבר לא יכולים לשמש ככלים. זאת אומרת, מה שהיה נקרא כלי מצד העליון, מצד התחתון הוא לא נקרא כלי. לדוגמה, עובר או ילד קטן, שהכלי שלו זה לקבל מהוריו, אבל כשהוא עצמאי, זה כבר לא נקרא כלי, כי זה יהפוך להיות מצב שהוא מרגיש בזה לחם ביזיון. לכן אנחנו רוצים לדבר על יוד מיני כלים, שהכלים הם רצונות שגם צריכים להאיר אור. ומה זה נקרא להאיר? לבטא את הרצון האלוקי לתענוג. אבל הכלים דיגולים נפסלו מלהיות כלים. אז אני כבר לא יכול לקבל בכלים שהעליון נתן לי, אלא יש פה עניין מיוחד, כמו שלמדנו באור חוזר, שאני צריך להיות שותף. אז הוא אומר לנו שהמין האלף של הכלים זה בחינת הרצון לקבל שנתן לי העליון. זה מין האלף. איפה ראינו את זה? באינסוף. באינסוף המין האלף משמש ככלי. והוא מקבל את כל האור בבחינת הוא שמו אחד. וברגע שהוא מקבל את כל האור, אז אנחנו אומרים שהוא כלי. אבל יכול להיות שבמציאות מסוימת הוא כלי, במציאות אחרת הוא לא כלי. זאת אומרת, לפני הצמצום הוא בהחלט כלי. הוא מקבל את כל האור, אם הוא מקבל את כל האור, אז הוא כלי. כמו עובר, שהוא כלי לקבל את האור מאמו, רואה מסוף העולם ועד סופו, אבל אחרי שהוא נולד זה כבר לא כלי, הוא כבר לא יכול לאכול דרך הטבור, הוא אוכל דרך הפה. זה כבר, הכלים שלו הם כלים אחרים. לכן, לאחר הצמצום, כשיש לנו כלים דיגולים, אז הם כבר לא יכולים לשמש ככלים. והם נקראים חילונים. דיינו, הם זרים. אחרי שמחרת ביתר דבקות, אז אתה מציין שהיתר דבקות היא קובעת לך את המציאות של מה בקו הנכון ומה לא. הקו הנכון הוא לקבל בהמנת להשפיע. זאת אומרת שהקבלה תהיה לצורה של השפעה. לכן הבחינה הדלת הזאת שהיא הכלי הראשון שהיה בעולמות. הכלי הזה נפסל מלהיות כלי קבלה. ורק אם יש לך מסך, אז תוכל לבנות כלי, אבל זה לא אומר שהוא לא היה כלי. הבחינה הדלת הזאת שהייתה באינסוף, הנקודה האמצעית, אשר באמצע ממש, שהייתה בחינה דלת, שנקראת רצון, שמו בגימטרי הרצון, היא בהחלט הייתה כלי, קיבלה את כל האור. רק אחרי הבחירה ביתר דבקות, היא כבר לא נקראת כלי. שזה אחר הצמצום. שזה אמרנו לבות נון זין. שאחר הצמצום, אותה בחינה דלת ששימשה קודם ככלי, היא נכללת במסך, ויחד איתה בונים כלי חדש. והאור חוזר נעשה במקומה כלי.
עוד עניין הוא רוצה לומר לנו. אמנם, כאשר מתפשט האור ישר, אם האור חוזר לטעמים, אז זה נקרא כלי. כמו שאפשר לראות כאן, למשל, שהאור ישר מתפשט אם האור חוזר. לפני שהוא יצא, הוא לא נקרא, הוא כלי, אבל זה כלי שעוד לא מורגש ככלי. אחרי שהיה ביטוש והאור הסתלק, צריך להיות למעלה בראש, ככה. אז ברגע שהאור הסתלק, אז נשאר לי כלי ריקני, מהאור. ובאמת נשארה בו רשימה, אבל אני יכול להרגיש את הרצון, להרגיש את הכלי. אבל הוא לא כלי, הוא כלי בלתי מורגש. אז אנחנו רואים ככה, באינסוף היה כלי שנקרא בחינה ד', בטעמים היה כלי, אבל הוא לא מורגש. ולכן התפשטות א' עדיין לא מאפשרת להרגיש את הכלי. ולכן יש לנו חוק, חוק לא כדי לעשות כלי, אלא שיהיה ראוי להיקרא כלי, זה התפשטות האור והסתלקותו, עושה את הכלי ראוי לתפקידו. גם בכלים דעיגוליים, וגם בכלים דקו. לכן גם בכלים דאור חוזר, כשהתפשט האור עם הכלי יחד, אז האור שהסתלק, השאיר כלי שהוא כלי ריקני, ואז הוא הורגש ככלי. לכן בנקודות דגלגלתה, מה זה נקודות דגלגלתה? שהאור הסתלק, אז הורגשו הכלים, ולכן נקודות דגלגלתה זה שורש לכלים דאור חוזר. אז עוד לא הגדרנו עדיין את היוד מיני כלים, אפילו לא התחלנו להגדיר בצורה מסודרת את הבחינה א' של היוד מיני כלים. אפשר לומר שהיה כלי של, היה באינסוף, אבל אנחנו עוד בבירורים, הוא נתן לנו כמה נתונים שאותם צריכים עוד לאבד בשיעור הבא, כדי שנעשה לנו סדר, כמו שעשינו בשיעורים הקודמים על יוד בית מיני אור חוזר. שואל פליקס, איפה בעבודה של בניית הכלי זה תפקיד של האדם? ואיפה זה נתון? לא כמציאות מלמעלה, שאין לו בחירה בזה. כאשר האדם נפגש עם המציאות, אז את המציאות נותן לו הבורא מלמעלה. את ההתייחסות שלו למציאות זה התפקיד שלו. שם יש לו את הבחירה. כל אחד מהבחינות האלה גם מתחלק. גם ההתייחסות למציאות וגם המציאות. גם בתפיסת המציאות יש את ההתייחסות שלך לתפיסת המציאות ותפיסת המציאות. וגם בהתייחסות יש את המציאות בהתייחסות ותפיסת ואת ההתייחסות להתייחסות שלך במציאות. למשל, טוב, אין טעם לדבר מזה יותר מדי. נלמד על זה בהזדמנות, אבל באופן כללי, בעולמות העליונים כשמדברים פה על גלגל, תאה, פסייג וכדומה, ככה זה קרה מלמעלה. זה רק מספר לנו שכשזה יתפשט אלינו כבני אדם, אז מה שיש מסך באור חוזר, שם זה היה אוטומטי. אצלנו זה יתבטא כבחירה. שם יהיה מקום הבחירה, כי שם מבטאים את ההתייחסות של האדם, של הנברא, של המדרגה. אז תמיד צריכים לראות, כששואלים על בחירה, שאלת את זה כבר, האם בגלגלת, פליקס שאלת את זה כבר לפני חודש, אני חושב, האם בגלגלת היה בחירה או שזה קרה אוטומטי? והתשובה, זה קרה אוטומטי. אבל מה שקרה אוטומטי למעלה, כשזה מגיע לתחתון וזה מוסר מאיתנו, אצלנו זה יכול להיות בחירה. אז תמיד שאלה באיזה מסגרת מדברים, בגלגלת זה אוטומטי. באב זה אוטומטי, בעולמות העליונים זה אוטומטי. לא היה שם אדם עדיין, לא התגלה נשמת האדם. רק אצל האדם למטה, מה שהיה שם, מסך והוא חוזר, אצלנו מתגלה כמושג של בחירה. מושג בחירה בנפש האדם, הוא יש בו שורש עליון. מה שבשורש העליון התבטא בצורה מסוימת, זה לא אומר שיהיה לו אותו ביטוי למטה. הביטוי הוא בהתאם
סוג החומרים שיש באותו עולם. אז בעולמנו, המסר בו חוזר, זה מקום הבחירה. בעולמות העליונים, זה קורה בהכרח. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה לימד אותנו כנושאים בג' לפרקים הראשונים, ומה מלמד אותנו בפרק זה, בפרק ד'. שאלה שנייה. מדוע מדבר איתנו על יוד כלים? אם כבר דיבר איתנו על אור חוזר. ואמר שאור חוזר זה כלי. שאלה שלישית. האם בחינה ד' היא כלי אם כן היכן והיכן לא ומדוע? שאלה הבאה. האם הטעמים נקראים, יש בהם כלי? אסבר ונמק. עד כאן היום, תודה.